שקמים, אנשים יפים, מלאים חלומות. ואנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות. כי לנו, לנו, לנו ארץ זו. ההיסטוריה של ויצו משולבת בהיסטוריה של העם היהודי ושל פרקום המדינה וכמובן לאחר קום המדינה. הבסיס היה תמיד טיפול בילדים, נשים, נוער וקידום מעמד האישה. הרעיון בעצם התחיל עם הכרזת בלפור. ואז כבר היו בלונדון הסתדרות נשים ציוניות אנגליות, Federation of Women Zionists. בראשם היו כמה נשים מאוד מאוד ציוניות. ואלה היו רבקה זיו, הרב ויצמן, עידית עדר, שנסו ב-1918 ארצה, והם ראו את העוני בארץ, והם ראו את האנשים, עניות, ילדים בלכלוך, בלי טיפול. העוני היה כל כך גדול שהילדים היו מרזיקים, התינוקות, בארגזים של תפוזים. והיו שמים איזה סמרטוט לבן ומשהו לתינוק, וככה היו מחנכים אותם. החליטו אז לחזור ללונדון ולעשות ארגון למען הילדים והנשים האלה. רבקה זאיף דיברה עם דוקטור חיים ויצמן, שהיה נשיא הסתדרות הציונית, והיא אמרה לו, הגיע הזמן שאנחנו צריכים להיות עצמאיות. אנחנו צריכים להקים הסתדרות נשים ציוניות. הוועידה הראשונה הייתה ב-1921 בקרלסבאד. ורבקה זאיף אפילו הייתה בהיריון. היא פחדה כל רגע שבזמן הוועידה היא הולכת ללדת. באו משלחות מהרבה מדינות, אפילו מסין הייתה אישה יהודייה. ואז נעלת השם הזה ויצו, Women's International Zionist Organization. כל הערים איפה שגרו יהודים היו קבוצות ויצו. הם אספו כספים כדי לשלוח להנה בשביל טיפול בנשים וילדים. ב-1920, כשהתחילו להגיע החלוצות ארצה, היו כאן נשים שהגיעו ממזרח אירופה בעיקר ומארצות אחרות, אלה היו צעירות חלוצות לעתים קרובות שהגיעו בלי המשפחה, הגיעו כבודדות. לא היה מי שיעזור להן, מי שידריך אותן, והן לא כל כך ידעו איך לטפל במשפחה, איך לטפל בתינוקות, איך למשל לעסוק בנושא של משק בית, לבשל, דברים יסודיים ביותר. וויצו מבחינה זאת שימשה עזר רב מאוד. הקימו גם בקינג ג'ורג' המוסד אם וילד הראשון. העיקר זה בייבי הום. הם כולם באנגליה עבדו בשביל בייבי הום. אחרי שבנו אותו, הם באו הנה לפתוח את זה. עם קבוצה קטנה של מתנדבות, אנחנו קיבלנו 400 נשים מאנגליה שבאו לפתיחת בייבי הום. כל כך הרבה שלטים שם עם שמות, אפילו על שירותים שם הוא כבר שלט. כבר לא היה איפה לשים, אבל גם על זה שם מקום. עם קום המדינה, ויצו יכלה לחשוב שהיא יכולה להסיר מעליה את העול של טיפול בתינוקות, בילדים, בנשים. יש מדינה ויש מוסדות, אבל זה לא היה כך. ויצו תמיד הרגישה שמקומה שם, כדי לעזור בכל אותם נושאים שהיא עסקה בהם גם קודם. כמו למשל, מעונות יום, טיפול בנשים, הנושא של מעמד האישה, הלשכות המשפטיות, כל הדברים האלה אולי אפילו קיבלו תוקף משנה עם קום המדינה, משום שהגיעו הרבה עולים ארצה, צריך היה לטפל בהם. מפני שהייתה לנו כבר תשתית, היו לנו כבר מוסדות ב-1948, שאליו יכולנו לקלוט את העולים החדשים. הנושא של אלימות במשפחה, זה היה קיים, אבל לא דיברו על זה. 68-70 הייתי מאוד מאוד עסוקה עם הנושא הזה, כי בדרך כלל מה שקרה באותם הזמנים זה שאישה ברחה מהבית, אבל לא היה לה לאן ללכת, היא חזרה הביתה, אל המכות. ולסבל הנורא. וקלטנו גם ילדים שלהן, של הנשים, במקלט. ואני חושבת שאנחנו הצלנו הרבה נפשות על ידי המקלט הזה.
יש לנו היום עם משרד הרווחה שני פרויקטים מאוד מיוחדים, פרויקט שמקבלים שם תינוקות. זה תינוקות שבגלל צו בית משפט מחליטים לתת אותם לאימוץ, או עד שבית משפט מחליט מה יהיה גורלו של התינוק הזה, הוא נמצא בבית הזה. קודם הוא היה מוסד, היום זה בית. זה מתנדבות נכנסות, זה הלב הנשמה. זה פשוט מדהים לראות מה שהולך שם, וכל תינוק שנמסר לאימוץ, זה יום קשה לעובדות במקום, כי הן מאוד קשורות לתינוקות האלה. מצד שני זה שמחה, כי אנחנו יודעים שלתינוק הזה או התינוקת הזאת מחכה עתיד נהדר. הארגון התחיל כארגון התנדבותי. במהלך השנים אתה לא יכול לבנות מערך שנותן שירות מקצועי שלא יהיה עמוד התווך לאנשי מקצוע. יש לנו קרוב 5,000 עובדים, יש לנו 172 מעונות ברחבי הארץ, למעלה מ-14,000 ילדים מתחנכים במעונות שלנו. בויצו יש כפרי נוער, 5 כפרי נוער הכי ידועים בארץ. אנחנו עוסקים גם בחקיקה, שזה אומר היום לחד-הוריות יש כל מיני הטבות שהתקבלו במהלך השנים אחרי מאבקים שלנו. אני מאוד גאה בעשייה הזאת. החוזק שלנו הוא בהיותנו תנועה בינלאומית. כשאנחנו יושבות 1-4 שנים, 1,000 נשים, ואנחנו חושבות אותו דבר, ואנחנו עובדות בשביל אותה מטרה, ואנחנו עוסקות בשביל אותה תנועה, זה החוזק שלנו. וכשאני רואה מה אנחנו עושות, כשאני נוגעת באותו ילד, כשאני מדברת עם אותה נערה, כשאני רואה מה אנחנו הצלחנו לעשות, זה פשוט, זה סיפור הצלחה, כל אחד כזה. קיבלנו את פרס ישראל, קיבלנו אותה על העשייה למען קידום מעמד האישה והעבודה שאנחנו עושים בשביל החברה בישראל, וזה בעצם מסכם כמעט 90 שנה של עשייה של ויצו למען החברה כאן.